צריך לדעת יסוד גדול. בן אדם שבאים לסחוט אותו ולקחת ממנו כסף, אדם בשום פנים ואופן לא ישחט. אנחנו אומרים את זה יסוד ראשון בשוב הישראל. יותר טוב לחיות חצי חיים על הרגליים מאשר לחיות חיים שלמים על הברכיים. מתי שבאים לאדם ומתחילים לסחוט ממנו כספים, אין דבר יותר חמור ויותר קשה מאדם שמתחיל להישחט. למה? הנפש של האדם בנויה באיזושהי צורה. גם אם אף אחד לא יודע, ואתה בפנים עובר איזה שבר, השבר הזה מאבד לך את כל המהות של החיים שלך. אתה לא אותו אדם. ברגע שאתה נסחט, אתה מאבד את הכוח הנפשי שלך. אין מציאות שבן אדם יהיה נסחט. סחיטה זה דבר שהוא יהרג ואל יעבור. אדם צריך להיות כמו ברזל. אם מישהו בא לסחוט אותך, תעשה כל מה שאתה יכול. תלך למשטרה, תעשה כל מה שאתה יכול. אל תיתן פעוטה אחת של סחיטה. סחיטה זה הכללה הכי גדולה בעולם. מי שיסחט אותך בדולר ותיתן לו, יפתח לו התיאבון בשתי דולר. אדם צריך להילחם בכל כוחו, בשום פנים ואופן לא להיסחט. אם הוא סגר, מסכן, כואב לנו הלב עליו. אתה תפתח ותחזק ותגדיל, ואם מישהו ידבר איתך, תסגור את הדלת, אל תפתח את הדלת, גם בו לא לענות. תנתק ותצעק, כי תדע, הסחטנים הפחדנים הכי גדולים בעולם, הם רק צועקים ורק מרעישים. ברגע שאתה תהיה קשה וחזק, ודאי לא להגיע לאלימות. אלימות זה לא דרך שלנו, אבל תהיה קשה וחזק, אין סחטנות. יותר טוב לאבד את הכל, לאבד את הכל. הישיבה עברה באמריקה חורבן גדול וערס גדול, והיינו יכולים לגמור את זה בסחיטה קטנה שרצו. לקחנו על עצמנו למלחמה שגמרה את החיים שלנו ואת כל מה שסביבנו, והסכמנו לסחט בפעוטה. אין סחיטות. אדם ימות ואין סחיטות. בן אדם שבא לסחוט אותך, תעמוד כמו ברזל, תילחם, תעשה כל מה שאתה יכול. ברגע שאתה נסחט, אתה מאבד איזה כוח נפשי פנימי שהשם נותן לכל יהודי. וברגע שאתה מאבד את זה, אתה מאבד את הכל. אין סחיטות בשום פנים ואופן. זה לא קיים, לא קיים. זה מילה שלא קיימת. היא לא קיימת במילון של הדיבור של שוב הישראל. המילה הזאת סחיטה. זה לא קיים. אין כזאת מילה. מי שבא לסחוט אותך, תגיע איתו לאן שלא תגיע. הגבוה ביותר, הקשה ביותר, יותר טוב לחיות חצי חיים על הרגליים ולא לחיות חיים שלמים על הברכיים. כי ברגע שאתה נסחט, זה לא נגמר. לעצור את זה, לחתוך את זה, אין מציאות כזאת של סחיטה.